אני אוהב לצחוק בכל אדיר. אוהב לצחוק. וכל שנה זה מחמיר. הצחוק גורם. לצחוק יותר שטותי. אתה אפילו לא חושב לעזור. הוא גורם. לצחוק מפנק אמיתי. זה מביך אותי. עושר מפילך שטותי. צחוק מהאף הוא יכולת לעשות דבר שכזה. נורא והיום. כמה צוחקים כמו שהדוד כאן לחש, רחש מפחיד כנחש. לעניות דעתי ממש לא חינני. צחוק טוב שרץ, גם צחוק נפרץ. יש שצוחקים כציפור. אתה יודע את מי זה הזכיר לי? יש איש שעוד לא החליט איך ומה. ואז צחוק מתחמק לי, קשה לי להחזיק. זה יוצא, זה קצת דומה לשיהוק. אני משחרר את הכל עם גדול. איזה אורח. אני מאוד קיוויתי שתעלה גם. אנחנו תמיד צוחקים וכל כך נהנים. אני אוהב לצחוק בכל אדיר. אוהב לצחוק. הצחוק שמקפיץ את העיר. הצחוק גורם. אל תתחילו, תחזרו לכאן. קדימה, לרדת. עם הצחוק שלי. הבוקר נגמר כאן איתי. או, שלום ילדים, אתם כאן.